המשרד מלווה לאורך שנים את האחים עופר בשלל עסקיהם, ומטפל גם בקניונים שבשליטתם, הפזורים ברחבי הארץ. יש את הדרך שלכם ויש את הדרך שלנו, אם אתם לא תקבלו את הדרך שלנו, אז לא יהיה שום דבר. לא יהיה פרויקט. ב-1978 מצטרף עוד עורך דין חדש למשרד. המשרד מונה 4 שותפים, 4 עורכי דין וטלפנית אחת. שלום. הגעתי למשרד, חשבתי שאני אהיה 2-3. חברים אמרו לי, בגורניצקי, 15 שנה לא קיבלו שותף, אין לך שום סיכוי. אבל אתה תלמד שמה את העבודה, ואחר כך תפרוס כנפיים. אז כמו שאתם רואים, 35 שנה אחרי, זה אני עדיין כאן.